נהדרת לעשות סיור בעיר, נכון, מיקי? את צודקת, ואני מתכוון לוודא שאת תראי את כל העיר. באמת? נו, בטח. התחנה הבאה, צ'יינה טאון, אנשים, צ'יינה טאון. או כפי שקוראים לה באזור הזה, צ'יינה טאון. מה דעתך שנרד כאן ונאכל קצת דימסם? דימסם? אוהב את זה! מיני? מיקי! מיני! מיקי! אני יודע, פעם נהגתי באחת כזאת בתור עבודה. באמת? בטח, אבל אני לא זוכר איך נוהגים בה בלי דף ההוראות שאני שומר בדיוק כאן. מה זה? לא משנה. עד שהייתה לי הזדמנות לתפוס דג שמן. או מיקי, או או. את רואה מיני? לא אמרתי לך שתראי את כל העיר? חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.